אני גם שמחה שאתם ואתן איתנו כאן. חשוב לי להדגיש כי יופיים של המפגשים מאוד רגיש, ולכן החלטנו לאפשר תגובות של הקהל באמצעות הצ'אט רק למי שמרכזת את המפגש. ונומי ביקשה קודם שכל אחד יוכל לכתוב מאחן הוא בא בארץ, אולי גם בחול, זה מאוד מאוד חשוב לנו. במהלך המפגש אני מזמינה אתכן לשלוח לנו בצ'אט שאלות, ואנו ננסה להשיב עליהן תוך כדי. כמו כן, בסוף הערב נאפשר להגיב ולשאול. אז נמצאות איתנו כאן על הבמה הווירטואלית שלוש נשים חשובות ורציניות, ואני רוצה להציג אותן ולהודות להן על בואן הערב. הראשונה היא כמובן נעמי, דוקטור נעמי גרומט, מייסדת העמותה והמנהלת שלה. נעמי היא דוקטור לסוציולוגיה, היא כתבה את הדוקטורט שלה על חוויית נשים במקווה, היא אימא לשלושה והיא נשואה לרב צבי גרומט. ברוכה הבאה נעמי, תודה שאת איתנו. תודה, ערב טוב. דוקטור חגית רודריגז. חגית היא דוקטור לעבודה סוציאלית, היא מתמחה בטיפול מיני במרפאה לבריאות מינית בהדסה הר הצופים. היא אימא לארבעה והיא הגיעה אלינו מהגולן, היא מתגוררת במושב נוב ברמת הגולן. היי חגית, כיף שאת איתנו פה. ערב טוב, איזה ערב טוב לכולם, איזה כיף להיות פה. יופי. וחברתנו היקרה, רויטל ויטלזון יעקובס, סטנדאפיסטית בהולד ובעלת טור במקור ראשון. רויטל, אני שמחה שהגעת הביתה ואת כבר לא בנהיגה. ומי שטרם צפה בסרטון החדש של רויטל לכבוד יום האהבה, מומלץ ביותר לצפות בו, אבל רק בתום הפאנל. אז היי רויטל, כיף שאת איתנו פה. אני צריכה להגיד לי, הייתי מתארגנת על דוקטורט, אימא שלי צופה וברגעים אלו את לא מבינה מה קורה בוואטסאפ המשפחתי. את יכולה לעשות ריניים, דוקטור, וזה הכל יהיה בסדר. ואם אני הייתי יודעת, אני הייתי מביאה שוקולד עם תותים בפנים, אבל בסדר. אז התכנסנו לדבר היום על המקווה. המקווה הוא מוסד יהודי עתיק יומין, ששינה את יהודו בהתאם למציאות, היה קיים ועודנו כך, בכל מקום בו התגוררו יהודים. את הסדרה שאנו פותחות היום נמקד בשיח הישראלי סביב המקווה. בשל התקופה קראנו לסדרה זום מקווה, כי את כולה נערוך בזום. על אף שבמציאות התבילה לא נעשית בזום, אלא ממש גופה במימי המקווה. כאן המקום להזכיר את הערכתנו הגדולה לנשים אמיצות ומיוחדות, שממשיכות במסירות רבה לאפשר את מצוות התבילה גם בזמן המגפה. כוונתי כמובן לאלפי הבלניות שמגיעות מדי ערב למקוואות ופותחות אותם לטובת המשך קיומה של מצוות תבילת נשים. אני רואה אותן ונזכרת במילדות העבריות עליהן מסופר בספר שמות. בעוד שרובנו עברנו לעבוד ולתקשר באמצעות הזום, הן המשיכו לעבוד במקוואות עצמם, ואני חושבת שראוי לציין זאת ולהודות להם מעומק הלב. אז אם יש איתנו כאן בלניות, ואני מאמינה שיש איתנו לא מעט, בראש ובראשונה אנחנו מודות לכם. באמת על עבודה מאוד מאוד מסורה בימים האלה. אחריות וסולידריות הם שני ערכים מרכזיים בשיח בתקופה האחרונה. וגם הערב חשוב לנו להדגיש כי מתוך אחריות חברתית הדדית ורצון לשמור על בריאות הטובלות והבלניות, יזמנו קמפיין שיוצא השבוע במשותף עם משרד הדתות שיסדיר את התנהלות המקווה בזמן המגפה וכנראה גם אחריה. ובה בעת היא עודדת את הבלניות להתחסן כדי לשמור על בריאותן. אז בואו נראה רגע את הפוסטר, מקווה בטוח, זה בידיים שלנו. ונומי, אם את רוצה להסביר לנו שתי מילים גם על הפוסטר, וגם מה אנחנו מבקשות מכל מי שכאן איתנו הערב. כן, אני אשמח. באמת בשיתוף עם משרד הדתות, אנחנו הולכים לשתף את הפוסטר הזה, כי מקווה בטוח זה באמת בידיים של כולנו, והתכוונתי להסביר על זה עוד קצת בהמשך, אבל
יש ארבע דברים בסיסיים שצריך לשמור בהנחיות כדי שהמקווה יהיה בטוח. שמירת מרחק לאורך כל הביקור במקווה, הקפדה על חיטוי של הבלניות וגם של נשים שצריכות לשטוף ידיים, בדיקת חום ואין כניסה לנשים שהן בבידוד או אישה שחולה, והקפדה על מסכה, כמובן לא בזמן התפילה עצמה, אבל זה ארבעת הדברים שיכולים לשמור גם על הבלניות וגם על הנשים שמגיעות למקווה, וכדי לשמור שיהיה סביבה ידידותי ובטוחה, צריך באמת לשמור על ארבעת הדברים האלו. אז אנחנו עם משרד הדתות נשתף את הפוסטרים עם בלניות בארץ, אבל אנחנו נשמח שאתם תיקחו חלק ותביאו, אתם יכולים להזמין פוסטר מאיתנו, וגם לשתף בפייסבוק ובכל המדיה החברתית, למה חשוב לכם שהמקווה יהיה בטוח. אנחנו בשמחה נשתף פוסטר שיכול לעלות, ותשתפו. אחרי הערב תגיבו, תעלו פוסט על מה ששמעתם ואיך אתם חושבים על זה. כולם יכולים להיות כמו רויטל, להוציא סרטים על הנושא. לא בדיוק, אבל... תודה, נעמי, תודה. אני חושבת שהשמירה על המקווה כמקום בטוח זו אחריות הדדית שלנו כנשים, גם טובלות וגם בלניות. ולכן מבחינתנו זו נקודת ראשית הצירים לכל דיון שנוגע למקווה. אז עד כאן ההקדמה, וניגש עכשיו לפאנל. במפגש שלנו היום נתהלך בין המרחב הציבורי והקהילתי למרחב הפרטי, הזוגי והאינטימי, ובעיקר בציר המחבר ביניהם, בדיוק כמו המקווה עצמו. שאלות נוקבות עולות על מוסדות חיוניים ותפקידם הנוכחי לאור הקורונה. אני מכירה זאת מקרוב בהקשר של הביקורת על תפקידם של בתי הספר. לא מעט חוקרים בארץ ובעולם טוענים שבית הספר סיים את תפקידו ההיסטורי, ודרושה מהפכה של ממש. גם בשבת האחרונה התחדש עלינו חודש אדר, אשר אחד מהסימנים שלו הוא ונהפוכו. יש לנו חיבור של מהפכה ושל נהפוכו. נעמי, אני פונה שוב אלייך ומבקשת, שתפי אותנו, למה החלטת לייסד את עדן? מה רצית להפוך במציאות שלך ושל נשים נוספות? תודה. אז קודם באמת תודה, ואני מאוד מתרגשת לראות כל כך הרבה נשים כאן ולהיות חלק מהפאנל הזה. ואני אספר בקצרה קצת איך נוסד מרכז עדן, מה הרקע האישי שלי וכל הסיפור, ומה אנחנו רוצים לחולל כשינוי בתחום. בערך לפני כ-15 שנה אני החלטתי לכתוב את הדוקטורט שלי על מקווה, וראיינתי זוגות על שמירת טהרת המשפחה. והדבר המצחיק היה שאני גדלתי בבית שהיה מרכז, כאילו, ממש דתי, נגיד דתי, אבל לא היה לי שום מושג אם אמא שלי הלכה למקווה. ואז התחלתי בדוקטורט לשאול נשים, מנשים חסידיות וחרדיות לדתיות, ולנשים שהן בכלל לא דתיות, למה הן הולכות למקווה ומה המקווה מסמל עבורם. וכשעשיתי את המחקר, תוך כדי דיברתי, ועד עכשיו גם אחרי שהקמנו את המחקר, דיברתי עם אלפי נשים על הנושא וגם עם לא מעט גברים. ואני לא יודעת בדיוק מה חשבתי שאני אשמע כשהתחלתי את המחקר. אולי חשבתי שאני אשמע משהו על הצד הרוחני, על הזוגיות, אבל אני שמעתי כל כך הרבה דברים. ויש דברים מסוימים שהשאירו עליי רושם חזק. סיפורים שאנשים סיפרו לי, למשל, אישה שאחרי שתי הפלות, שבאתי ושאלתי אותה, מה זה המקווה בשבילך? אז היא אמרה לי, מקווה בשבילי זה פשוט מקום כואב. זה מזכיר לי כל חודש מחדש שאין לנו ילדים. והמשכתי ושאלתי, ואז אישה אמרה לי, תראי, אני מרגישה ממש, הגוף שלי ממש, אני לא מרוצה ממנו, ושאני מגיעה למקווה, אני מרגישה כל כך פגיע, אבל אני חייבת לעשות את זה, זה מה שכולנו עושים. אז אני מסמנת וי, ואני הולכת. ואז אני צריכה גם לסמן וי שאני מגיעה הביתה, כי זה גם משהו שאני חייבת לעשות.
שמעתי מנשים שעברו, אישה אחת שסיפרה לי, בעלי קצת מתעצבן לפעמים, הוא קצת יכול להיות, הבנתי שהוא בעל אלים, והיא סיפרה לי שהמקווה זה המקום היחיד שהיא יודעת שהיא יכולה לשמור על עצמה. או עוד אישה שדיברתי איתה, שבעצם היא הייתה, היא פחדה ממיניות, כי היא חונכה כילדה טובה ירושלים, שלא חושבים על הדברים האלו, וזה לא ראוי לבחורה דתייה, זה לא צנוע לדבר על דברים, ואז בעלה אמרה שזה בעצם נס בעיניו, שהיא הייתה בהיריון. וששמעתי את כל הסיפורים האלו, וחיברתי את כולם, אני הבנתי שמקווה זה לא רק מקום רוחני. מקווה מעלה נושאים הנוגעים במהות הנשיות, במחזוריות, פוריות, מיניות, גוף, בליל התפילה לעתים מציף רגשות סביב נושאים אלו. ואז אני שאלתי את עצמי, איפה בעצם אנחנו מדברים בחברה שלנו על מיניות בריאה, על נושאים כמו הפלות או אתגרי פוריות, זה היה לפני 15 שנה, כן? אז היום אנחנו כן יותר מדברים, אבל גם דברים אחרים, איפה אנחנו מדברים על השינויים שקורים לנו בגוף, סביב גיל המעבר, כל מיני דברים שהחיים, שמשתנים אצלנו כנשים, שמשתנים בזוגיות במהלך השנים. ואמרתי, האם זה לא אמור להיות או לא יכול להיות סביב מקווה? ובעצם הרבה מהסיפורים ששמעתי בשבילי, העלו את הדברים הכואבים או דברים שהם אתגרים, וזה לא מה שחשבתי שמקווה צריך להיות או אמור להיות. בעצם אנחנו רוצים שזה יהיה מקום שייצור קהילה, שיחבר למשהו רוחני ובין אישי, וזה יהיה הזדמנות לחזור לעצמנו כנשים. ואז באמת הבנתי שאולי זה הסיבה שחזל אמרו שצריך לבנות מקווה עוד לפני שבונים בית כנסת, כי צריך שיהיו את כל השיחות האלו על כל הדברים, על כל הדברים הקשים, על כל הדברים החשובים ביותר סביב הנושאים האלו. וזה בדיוק מה שמרכז עדן מנסה לעשות. אנחנו מנסים להחזיר עטרה ליושנה, מחדשים ומרחיבים את היכולת של המקווה לדבר איתנו ולהביא לשיח את הצרכים הבסיסיים שלנו כנשים וכקהילה. אז מרכז עדן פועל ליצירת שינוי תודעתי בשיח על התפילה, להעצמת נשים דרך המקווה ולקידום בריאותן הרוחנית, רגשית, מינית והפיזית, שגם מכיר בקשיים ומאפשר לנו להעלות לשיח את הנושאים האלו ולהושיט יד לנשים אחרות בקהילה שסובלות, לתמוך בבריאות ורווחתן, במיוחד על ידי בלניות שנמצאות ורואות כל מיני נשים, שמזיעות את כל סיפור החיים איתם למקווה. ושאיפתנו היא באמת שהמקווה יהווה מקום מזמין ורגיש, המאפשר חוויית תפילה אישית ומשמעותית, שגם יחבר נשים בקהילה. אז אתם בטח שואלים, אז רגע, אז איך מרכז עדן עושה את כל הדברים האלו? מה אתם עושים בשביל לעשות את זה? אז אנחנו בעצם עושים שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון זה הכשרה מקצועית, שזה גם מדריכי חתנים, מדריכות קלה, ובעיקר בלניות, גם להכשיר נשים לבלניות שלא היו, ואני שמחה לראות שגם בקהל הערב יש לא מעט נשים בהכשרות כאלו שלנו, וגם אנחנו עובדים עם בלניות שעובדות בשטח כבר הרבה שנים. עם משרד הדתות קיימנו לפני כחודש וחצי יום עיון ארצי לבלניות, בו דיברנו על כל מיני אתגרים בזמן הקורונה והאי ודאות גם כן, והמקום, העלייה באלימות במשפחה וחרדות וכל מיני דברים, ונתנו כלים איך להתמודד. ואנחנו מתכננים עוד יום עיון על הנחיות חשיבות בחיסון. מעבר להכשרות המקצועיות, אנחנו גם עובדים על תוכניות קהילתיות כמו הערב, ועל כל מיני סדרות אחרות קצר טווח, על אינטימיות או סדרה שנקראת סערה בצבע חי, שמלמד נשים על צבעים המותרים ובעייתיים בדיני נידה. יש לנו בלוג, יש לנו פודקאסט שבועי, ו דבר אחרון, אנחנו יוצרים משאבים, למשל פוסטר למקווה על
על סרטן השד, זה פשוט להכיר את הגוף שלנו ולהשתמש בזמן במקווה להכיר את הגוף. או ברכת אמונה שהוצאנו עם תנועת אמונה השנה, שזה משאב לנשים שעוברות אתגרי פוריות. משהו יפהפה עם תפילות עדכניות, עכשוויות וכל מיני. ומתחילת הקורונה אנחנו מוצאים וידאוים ואינפוגרפיק, גם לבלניות וגם לטובלות, על איך לשמור על המקווה בטוח. ולא משנה מה כרגע היחס והקשר שלך עם המקווה, יש ערך להצים ולשמור על המקום של המקווה ולהשתמש בו להעצמת נשים ולשמור על בריאותם הפיזית, רוחנית, רגשית של נשים דרך המקווה. ואני מאמינה שאנחנו מגיעים, אני יכולה לספר לכם סיפורים עד אין סוף, אבל אני אשמור את זה אולי לאחר כך. בגלל זה הקמנו את מרכז עדן, ואני באמת מקווה שיחד איתכם נוכל לחולל שינוי שבאמת כל אישה תרגיש שיש לה מקום במקווה. נעמי, תודה רבה, זה היה מרגש מאוד לשמוע את זה, ואפילו שאני לא מעט שנים במרכז עדן, כל פעם לשמוע אותך מחדש, זה באמת פותח את הלב, אז תודה רבה. תודה. וכל מה שנעמי אמרה, אני חושבת שזה היה באמת מאוד מדויק, אבל גם מאוד צנוע כדרכה של נעמי. היא גם לא סיפרה על קשרים עם קהילות יהודיות בחול, על נסיעות שלה להרצאות וכנסים בחול עוד לפני הקורונה, וגם על טיפוח קשר אישי ארוך שנים עם הרבה מאוד בלניות ורבנים ומנהיגי קהילה, שנעמי באמת עושה את זה בצניעות ומקצועיות רבה. אז כן, אז אנחנו נמשיך הלאה. תודה רבה נעמי, אנחנו עוד נמשיך לשמוע גם סיפורים וגם מחשבות. אז לפני שנה, ממש ערב הקורונה, קיימנו בתיאטרון הבימה את אירוע ההשקה של סדרת המפגשים בישראל סביב נושא המקווה. באירוע הזה עלתה הצגה מקווה של הבימאית הדר גלרון, מול אולם מלא מפה לפה, ובסופה קיימנו רב שיח על הבמה, אודות ההצגה והמסרים שלה. הנה, אנחנו נוכל עוד מעט לראות תמונה, באמת זו הייתה הצגה מאוד יפה ומרגשת. והשאלה בה פתחתי אז את הדיון, ובה אני רוצה גם לפתוח אותו היום, היא האם המקווה עדיין רלוונטי בחיים שלנו? אז אני אשמח לסבב התייחסויות קצר שלכן, נעמי, רויטל וחגית, בבקשה. אז ברור אחרי הפתיח שלי שאני חושבת שהמקווה הוא כן רלוונטי, ואני פשוט מסתכלת מסביב ורואה את המסירות של נשים שממשיכות לבוא למקווה אפילו בזמנים האלו, אבל אני באמת מרגישה שזה המקום של נשים ונשיות, זה מקום לחבר, להתחבר לגוף שלנו, לעצמנו וגם לזוגיות שלנו, אבל מקווה זה לא קל, וזה מביא איתו הרבה אתגרים גם בזמנים רגילים ולא רק בימים אלו. אבל אני מאמינה במסורת שלנו וגם בהלכה, ולהרבה מאיתנו זה לא, זה חובה, ואנחנו לא מוכנים לוותר על זה. ובשל זה אנחנו חייבים למצוא משמעות בתוך מקווה ולתת לו משמעות שרלוונטי לימים שלנו. וזה משהו שאני באמת חושבת שאני עושה כל הזמן, אני שואלת את עצמי, מצד אחד אנחנו רוצים להמשיך מסורת של דורות, של אמהות שלנו שממשיכות את המסורת הזו, ובאמת זה מחבר אותנו אחורה אין ספור, אבל אנחנו גם צריכים שזה ידבר אלינו ויהיה רלוונטי, ועוד יותר בזמנים שלנו, אני חושבת שאנחנו צריכים להעצים את הקהילה הנשית מסביב, כי המקווה מביא ביחד נשים מכל מגוון הקשת, כולם מגיעים למקווה. אני חושבת שאנחנו צריכות לעשות, לתת לו משמעות ולראות אותו גם כמקום לרוחניות שאנחנו יכולים לאמץ לעצמנו, ואני חושבת שיש לזה רלוונטיות גם כי זה סתם מסגרת
גבולות בחיי האישות שלנו, ואני לא חושבת שזה שם קסם, ממש לא, אבל אני חושבת שזה משהו שכדאי לשמור עליו, ולראות איך הוא יכול להיות רלוונטי לנשים היום, בתוך המסגרת. תודה נעמי, תודה, משמעות ורלוונטיות ומסורת והרבה מאוד ערכים. רויטל, מה את חושבת? האם המקווה עדיין רלוונטי בחיים שלנו? אולי ניתן קודם לחגית, כי נראה לי אחרי שאני אדבר אולי נבריח 50% מהקהל. להפך, אני מתה לשמוע אותך, להפך. תתחילי את, תרימי לי להנחתה. מה שתגידי. אז חגית, בבקשה. אני חושבת שלדעתי הקורונה הוכיחה שכן, זאת אומרת, קודם כל זה חשוב לי להגיד שטהרת המשפחה זה יותר ממקווה. מקווה זה לילה אחד. מה קורה כל החודש, כל השנה? נעמי הזכירה התמודדות ואתגרים שהם בעצם פרוסים על פני כל החיים הפוריים של האישה. הריון, לידה, הפלה, טיפולי פוריות, בדיקות, כתמים, גיל המעבר, זה לא סתם שקית להיכנס ולצאת. זאת התמודדות יומיומית שיש לה רגעי סי ורגעי שגרה, וכשאני אומרת סי, אני מתכוונת סי של ההתמודדות, ובאמת אני לא סתם אומרת שהקורונה הוכיחה שכן, שהמקווה רלוונטי גם היום, כי בזמן שחלף מאז ההתפרצות של הקורונה, יצא לי לשוחח ישירות או בעקיפין עם הרבה נשים, ואני חושבת שהתקופה הזאת היא הייתה עבורן אבן בוחן, ובדיקה פנימית למשמעות של טהרת המשפחה והמקווה עבורן, ועבור בני הזוג שלהם. עכשיו, בחלק מהמקוואות יש ירידה בכמות של הטובלות. חלק הולכות לים, חלק מחברות חבילות של גלולות, חלק נכנסו להיריון. יש נשים שהחליטו לוותר על הטבילה במצב הזה של איום קיומי, ויש נשים שמצביעות ברגליים והולכות לטבול עם הקושי והפחד והחשש. עדן רואים את זה בשטח, שמענו את זה מנומי, אני רואה את זה בקליניקה, אני רואה את זה כשמדברים איתי שלא במסגרת הקליניקה, את האיסורים, את הדילמות, את הקונפליקטים, וגם את זה שמי שבוחרת להמשיך ומתמודדת, שבוחרת במצווה הזאת בעצם כל יום ויום, המקווה מהווה אבן יסוד בחיים שלה. ויש לזה השלכות ממש מרחיקות לכת, גם בחיים האישיים, גם בחיים הזוגיים. עכשיו, ברור שיש שינוי, מקווה היום זה לא מה שהיה בתקופת המשנה והתלמוד, זה בטוח. תראו, סדרת הרצאות בנושא. אבל אנחנו פה עם 120, יותר מ-100 אנשים, 120 אנשים, ואני מדמיינת ככה שיש פה גם נשים שאני רואה את המצלמות שלהם פתוחות, אבל גם יש נשים שיושבות עם בן הזוג שלהם, שהם בחרו ככה להתחמק מהילדים באיזה חדר ולהקשיב למה שיש לנו על הקורונה ועל המקווה, ואם זה לא רלוונטיות, אז אני לא יודעת מה כן. תודה, תודה רבה חגית. בהחלט דברי טעם. רויטל. אני באתי לדבר בכנות, אני מודה שמה שעשיתי עד עכשיו, נעמי, סליחה שלא הקשבתי רק לך, זה לבדוק את מצב כיסוי הראש בקהל, כאילו, אבל אז אמרתי, די, ידעתם שאני אבוא, אז אני באמת כרגלי באה לדבר פשוט ובכנות, ואני רק יכולה להתפלל שאף אישה או איש לא ישפוט אותי או ישנה דעתו עליי. אני הסיבה היחידה שהתחלתי ללכת למקווה כשהתחתנתי היא... הסיבה, לא יודעת, הכי פופולרית, הגיונית ואינטליגנטית, שאם אני לא אלך למקווה, יהיה לי ילדים עם שדים. כן? סבתא שלי אמרה לי את זה, אמא שלי פחות או יותר אמרה לי את זה, השארתי קו. ואני מודה שמכל המצוות שדתייה סופר לייט שכמותי עושה, זה היה מצווה שממש הרגשתי שאני מקריבה עבורה. ואני רוצה שנייה ממש להקדיש זמן עוד לפני הקורונה, בשבילי ללכת למקווה, להתפשט, כל ההכנות, כל השאלות, זה היה משהו זר לי, אני, סליחה למשפט הבא, כמעט כמו חילוניה. זה היה בשבילי, היה לי רק מילים קשות להגיד את זה. הרגיש לי פולשני, הרגיש לי מוזר, הרגיש לי... וואו, עשה לי לא טוב, ממש הייתי מתבאסת. אבל הלכתי, כי כאילו היה לי איזה מין משהו כזה שזה... ממש חלק מהאחריות שלי כלפי הילדים שלי. עכשיו, הייתי קלה צעירה, בכלל עוד לא תכננו להביא ילדים כל כך מהר, ועדיין זה כבר אז הלך איתי. עם השנים התווסף לזה המטבח שהוא בשבילי מה שהפך את זה לרלוונטי. בעצם לי המקווה משרת את התחדשות שלום הבית.
כמה שאני הרבה, וגם כתבתי על זה, אוי, זה הרי כל כך מלאכותי, שמגיע יום בחודש, שפתאום מתחילים להתפייס. תחילת הניסויים, שנה ראשונה של זוג צעיר, איזה קשיים. אני לא יודעת, אולי זה רק אצלי, כנראה שלא, אני בונה קריירה מזה, שכל מה שאני רק אצלי, הוא גח אצל כולם. לריב, זה המשפחה שלך, המשפחה שלי, אתה מגיע, לא אכפת לך, כן אכפת לך, ופתאום יש יום שכאילו אני אמורה, זהו, להתפייס, כי בערב, מה זאת אומרת, חגיגה, התקרבות, זה זה זה, וזה נראה לי מלאכותי. ואני זוכרת את עצמי, משתמשת גם במקווה, כאיום, למה שאני הולך היום למקווה? זה, אתה לא מתנצל, אתה לא רואה אותי, אבל עם השנים וחוכמת הזוגיות, אני למדתי שאותי, במבנה אישיות שלי, זה מעולה לי. באה היהדות, החוכמת חיים, לא משנה מה, ונותנת לי סולם לרדת מהעץ. ובסולם הזה, גם האיש שלי בא לקראתי, וזה לא רק כאילו, ערב מקווה, לא, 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 לא. גם מזה אני למדתי. ואחרי שלמדתי שזה משרת את הזוגיות שלי, בתקופה מאוד מאוד ארוכה, שלא הצלחתי להיכנס להיריון, והפלות וטיפולי פוריות, גם זה שירת אותי. כי סיימתי הפלה, וספרתי את הימים, ובא המקווה, ואחרי שכתבתי איזה טור, שכתבתי על זה, לבחור במקווה זה לבחור בחיים, שאומר לי, רויטל, מנסים עוד פעם. ולא רציתי. די, היו שנים שאמרתי, אז לא יהיה, אז לא יהיה, אבל היה משהו במקווה שהפריח בי מחדש תקווה, תקווה לזוגיות, תקווה להתקרבות אחרי עזרים, תקווה לילד, תקווה, ובאמת זה משהו שליווה אותי שנים, ואז אני, מה שהמקווה היה בשבילי ברלוונטיות שאתם מחפשים, מצטערת, כן? אם המטרה, לא, אף פעם לא יצאתי מהמקווה, או, איזה הזדקחות, חשה קרובה, לא, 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 זה לא היה ככה, אבל כן מצאתי את זה במקווה, בוכה, מתפללת, צריכה, מבקשת, מתחננת. אני זוכרת שבכפר, ממש, אני, כאילו, בהתחלה, כשעברתי מתל אביב למושב, אז הרי בכלל, אני אומרת, מי הגאון הדור שאמר לעצמו, רגע, בואו נחשוב ביהדות איפה ממקמים את המקווה, בואו נראה מה הצרכים, מקום פרטי, מקום אינטימי. ואדריכל גבר, כמובן, מי יכול. זה פשוט מטורף, אני זוכרת את עצמי, צריכה לטבול בערב שבת, פלום, פלום. פעם מסתתרת מאחורי שיחים, נכנסת לצפרדע של הזבל. שבתחילה, כאילו אמרתי, לא, אני טובלת רק בעיר, מה זאת אומרת? ואגב, זה מאוד מאוד משנה, נעמי, למה שאת אמרת. את אומרת, הבלנית צריכה קשר עם הטובלת? וואו, וואו, זה תלוי בבלנית 95, אם לא 99%, אם לא 100%. אני ממש מפרידה, אני זכיתי, באמת בורחתי בבלנית מדהימה בכפר הרואים. מדהימה, אין לי מה להגיד, אתם, הרבה אנשים אומרים לי, מה, את לא כותבת על חמותך, את לא כותבת על הבלנית, אמרתי, תקשיבו, מהשמיים, מהשלמיים, שלחו לי שתיים, שבאמת, ברוך השם, אין לי מילה רעה להגיד. אבל אני זוכרת שהגעתי לכפר בהתחלה, אז המקווה היה עוד ישן, שיפצו אותו, עכשיו יש לנו מקווה מהממת. אבל באמת בהתחלה הייתה טבילה, עכשיו אני מורידה משקפיים, לא רואה כלום, כן, שימו לב, אני מול הזום, לא רואה מה כתוב אצלי אצלכם. אני הייתי צריכה לרדת, מבינים גם ככה כל החושים, אני לא שמעתי, מצועק, יש קטע משוגע, כן? נשים עם משקפיים, כשמורידים את המשקפיים לא שומעים, מכירים את זה? שאני לא הייתי מצועקת להיקשר, תתבלי עוד פעם, אני צוללת, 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 עד שהיא ככה. וואי, איזה קשה, ואז במקווה הקודמת, כאילו היה לנו מלא סממיות, עכשיו אני לא זוכרת מי אמרה לי פעם, סממית זה מזל, לא החלטתי כן יהדות, לא יהדות, חוץ מתובל, מסתכל, יש סממית, אין סממית, קסלר או לא קסלר. וזה מה שכאילו עזר לי עם המורכבות, ובאמת עם מורכבות עד עצם היום הזה של המצווה. אבל אז, כשהגיעה הקורונה, עכשיו, אני נדרשתי לנושא המקווה בדילי של חודשיים, כי אני בתחילת הקורונה הייתי בהיריון, ואז כאילו זה, וחודש אחר כך הייתה לי הפלה, ועד ש... ופתאום אני מוצאת עצמי איזה חודש וחצי אחר, פתאום רגע, רגע, מה עשיתן? מתחילה לשאול חברות, ופתאום אני מבינה שאין בדיוק תשובה. ואז אני הבנתי שקורה פה משהו, לא יצא איזה, אולי כן יצא איזה מייל מסודר שאני לא, אמרתי, אתם טובלות, לא טובלות. באמת, כמו שאתם אומרות, נשים התחילו, בואו נזכר שנייה, בתחילת המגפה, הסתובבנו עם כפפות, אוקיי? לחצנו ככה במעלית, הכל היה קיצוני, היינו מפוחדים, פחדנו ממש.
אז אני אומרת, רגע, אתם רוצות להגיד שבכל התקופה הזאת, אתם הולכות, מתפשטות לאיך, מה, מי, מו. ולפי התשובות הבנתי שיש משהו, וזה גם מה שהביא אותי לכתוב את הכתבה במוצש, כי ממש, ממש עניין אותי איך נשים כאילו הלכו עם הדבר הזה, כי בואו, כאילו, אני, נשים שהן היו כמוני, הסיבה המרכזית זה שלא היו שדים בילדים, עכשיו שקצת אנחנו יותר במדע רפואה, בואו נחפש שנייה סיבות קצת אחרות שישכנעו אותי שהדבר הזה... ואני, כשהתחלתי לדבר עם נשים, הופתעתי משתי קצוות של תשובות שהייתי בהלם מהם. מצד אחד, עכשיו עוד פעם, זה נשים שעונות לי באינסטגרם, כן? זה לא עשייה באמת איזה משהו מאוד מסודר של מרכז עדן, סקר מפלח את כל סוגי המגזר. כתבתי באיזה. מצד אחד נשים שמוסרות נפשם. אני אומרת, אלוהים, ב-2021 אנחנו עדיין בדיבור הזה שאנחנו מוסרות נפשנו הולכות, עם הבת, לים, למעיין, זה זה זה. ומבחינתי, כל אישה שטבלה בתחילת תקופת הקורונה מסרה נפשה, גם אם היא הלכה למקווה שלה והייתה בהנחיות, היה פחד אלוהים. זה מה שהיה, וזה היה מדהים. אתה שמעת ברדיו, אסור, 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 זה נסגר, זה נסגר, זה נסגר, זה חוץ ממקווה פתוח. אמרתי, וואו, איזה כוח הדבר. ומצד שני, כמו שחגית אומרת, אחרי אומנם הרבה הרבה הודעות של בבקשה, את בטוחה שזה באנונימיות, זה באמת באנונימיות, זה באנונימיות. נשים, אני לא יכולה להגיד שניצלו את המצב, כי הרבה פעמים זה לא היה רק שיקול שלהם. נשים שהבעל שלהם פחד, בעל שלאו דווקא תמיד תמך. נשים שבעצמם לא הרגישו בנוח ואמרו שעכשיו די, אבל כאילו, לא יכולה להגיד, תפסו על זה טרמפתי, זה משפט מאוד שיפוטי, אבל בדבר הזה הם בחרו שהן עוצרות או מחכות, או כמו שחגית, היא אמרה, מתחילות לחבר חפיסות שגלולות, נכנסות להיריון, זה באמת, עכשיו זה הבייבי בום של, של הקורונה. והיה, מה היה מדהים, ובזה אני מסיימת, הנה, אני כבר משחררת אתכם, כל אחת כתבה לי את הסיפור שלה, ואז האיש שכותבת, ולמרות הכל, התאמצתי, זה, זה, ואז, ברוך השם, נפקדתי, כותבת לי ההיא, ואותה אחת שהפסיקה ללכת למקווה, כי היא בקבוצת סיכון, והיא בטיפולי פוריות, וזה וזה וזה, ואז נפקדתי. היה מדהים, שבשני, איך קוראים את זה אצלכם, חגית, בדוקטור, נרטיב, בנרטיב, שבנתה לעצמה, עם כל הבלגן והתסבוכת והזה, הם היו צריכות איזה אישור מבוני עולם, שלא משנה מה החלטה, זה באמת כזאת החלטה גורלית, זה מדהים, זה מדהים, אנחנו עושות פה כלס בזום, אני בווי-פיי של אלוהים, זה צריכות אישור מאיזשהו זה שההחלטה שבלב כבד היא קיבלה, ברוכה, קיבלה איזשהו אישור מגבוה, וזה איזה דבר יותר רלוונטי ומטורף לנשים, באמת מכל מיני גוונים שעוד צריכות את זה. כן, חפרתי, שלום, אשתק. סליחה. וואו, וואו, רויטל, באמת. אנחנו בהמשך נראה את הסרטון שלך, שקצת ככה נתת לנו ספוילרים עליו, אבל זה היה שיא הרלוונטיות שרק יכול להיות. אז תודה רבה. זכית בדוקטורט ככה על הדרך, את יכולה להוסיף אותו? אמא שמעת, נצחה את זה כתוב, אבל אנחנו, הסנאט שלנו יתכנס ויחתום לך על זה. אבל באמת, תראו, רויטל דיברה גם על הרלוונטיות, והיא גם עברה מעבר מאוד מאוד ברור בין הפרה-קורונה, הקורונה ואינשאלה הפוסט-קורונה. ואני רוצה לשאול אותך, חגית, מה האתגרים שעולים בשטח היום, שנה אחרי שהקורונה איתנו? למה עכשיו אנחנו החלטנו לעשות את הזום מקווה, את הסדרה הזו, אחרי שכבר אנחנו שנה בסיפור הזה? אז אני אתחיל מהאתגרים ואני אמשיך ללמה עכשיו, בסדר? כי כן. יש אתגרים גדולים, מסכני חיים, כמו בן זוג בקבוצת סיכון, או בידוד, או אישה שאלרגית לחלור והיא צריכה להתמודד עם זה. ויש גם דילמות שהן כאילו קטנות, אישה שהיא שוקלת לטבול בים כי המקווה שליד הבית שלה הוא כזה, כנראה שלא כל כך מקפיד על ההנחיות והיא פוחדת להידבק. אתם זוכרים, עזבו עכשיו את החורף, שעוד מעט הולך להיות פה שלג בגולן והכל. אתם זוכרים איזה מזג אוויר מטורף היה לנו בחודשים של תחילת הקורונה? היה גשם והיה קור, וזה לא היה בטיחותי ללכת לים, בטח ובטח שהיה את הסגר הראשון. או אישה שאין לה רכב, והמקווה שליד הבית שלה היא מרגישה שהיא לא בטוח ללכת אליו, ולא היה תחבורה ציבורית אז בהתחלה. עכשיו, יש את הדברים שהם כאילו זהירים, אבל עם הרבה משמעות.
אתם זוכרים שלא היו קוסמטיקאיות, אי אפשר היה לעשות לק ג'ל, וכולם שאלו איך מורידים לבד בבית לק ג'ל? עכשיו, להוריד לק ג'ל בבית, בתור אחת שהייתה חולה בקורונה, ובבית חולים ניסו להוריד לי את הלק, זה כבר חדש, זה פסיכי, זה נורא קשה. או למשל ילדים שמסתובבים בבית בשעות הזויות, ואיך תסתירי את התבילה. רויטל, את דיברת על זה מקודם. אני רוצה להגיד לך שבדוקטורט שלי, אני שאלתי גם נשים על החוויה של התבילה, ואז מישהי סיפרה לי, תקשיבי, כל פעם שאני הולכת למקווה וליד זה יש בית כנסת, אני מה זה מפחדת שיראו אותי, ואז אני מתגנבת והולכת וזה, אבל חגית, אל תכתבי את זה, כי ישר ידעו שזאת אני. אז אמרתי, הסברתי לה שזה בסדר, זה כנראה לא רק את. אז כל הדברים האלה של באמת, אלה אתגרים שהתחילו מתחילת הקורונה ומלווים אותנו גם עכשיו במידה זו או אחרת. ולמה לדבר עכשיו? שוב, רויטל, אני ממש מרגישה שהוצאת לי את המילים מהפה, אני אגיד אותם קצת פחות מצחיק ממך, שההתחלה באמת הייתה איום קיומי. אנחנו עבדנו מתוך חירום. אני לא יודעת, שוב, רויטל הזכירה לכולנו שבהתחלה הייתה שאלה אם בכלל ייפתחו המקוואות. נשים חששו לטבול, ונשים חששו שהם לא יוכלו לטבול. אז אנשים בהתחלה יכלו להגיד, טוב, חודש אחד לא נלך, לא יקרה כלום, חשקו שיניים, ואמרו, טוב, נוותר על מיניות ומגע לחודש, לחודשיים, זה קשה נורא, אבל זה אפשרי. עכשיו חלפה שנה, היה כבר חורף אחד, היה חורף חדש מגיע, חיברנו חבילה של שלוש גלולות. עכשיו זאת מציאות מתמשכת. אישה שבוחרת ללכת לטבול, היא מחזיקה בראש שלה שהיא יכולה להידבק, שהיא מסתכנת. זה קיים בכלל, זה קיים עוד יותר בקבוצות סיכון. במצב של קורונה זה עונה על ההגדרה פחד מוות. עכשיו, אישה שבוחרת שלא לטבול במידה והיא נשמעת להלכה, המשמעות הוא שהיא תהיה אסורה עד לטבילה במקווה. יש לזה השלכות מבחינת מגע. ואם יש משהו שהקורונה לימדה אותנו, וחזקה מחקרים על גבי מחקרים שנים אחורה, שכמה המגע הוא חשוב. עכשיו, עם הקורונה אנחנו מתמודדים גברים ונשים עם מצב שבו התפיסות, העמדות והערכים שקנינו במהלך החיים, שהוקנו לנו במהלך החיים, בהקשר של תארת המשפחה, מאותגרות. וההתמודדות היא מציאות שלא הייתה בעבר, היא מציאות של טבילה בצל סכנת חיים. אתם זוכרות את השיעור עם המדריכת קלות? לא סתם, כבר אמרנו פה, אימותינו הקדושות והשלג והכל. זה משהו שיושב אצלנו בקולקטיב, כאילו, אני לא יודעת כמה נשים זוכרות מה היה בשיעורי הלם בכיתה י' ב', הכנה לחיי המשפחה, ומה בדיוק המדריכת קלות אמרה, אבל את הסיפור הזה על האימהות שלנו שהיו טובלות בשלג, כולנו מכירות, וזה נגמר כזה, ואם להם הם טבלו, אז מי עד שתתלונני, כאילו משהו כזה, אז עכשיו זה לא אל תתפנקי לך, יש מים חמים והם טבלו בשלג, עכשיו זה סכנת אמת, והאישה היא רוצה, או בן הזוג שלה, רוצים לדעת שהטבילה בטוחה, וזה יכול להכניס להמון מתח, גם בפן האישי, גם בפן הזוגי, וגם בפן המשפחתי, ובעיניי אסור להישאר עם זה לבד, חייבים לדבר על מה שקורה, ואנחנו כאן היום, וגם במפגשי המשך של הסדרה, אנחנו פה כדי לדבר על הדברים, להציף לשיח, ולהגיד לכל אחת שיושבת פה, שהיא נורמלית, ושהיא לא מדמיינת. זאת באמת מצווה מאתגרת, גם בכלל, ובטח ובטח בזמן של הקורונה. תודה, חגית. אני חושבת שבהקשר הזה, אני מניחה שיושבות איתנו אולי גם אימהות לבנות שטובלות, ואולי הן כבר לא טובלות. ואני חושבת שאת הדגשת פה את הקשר בין בני הזוג והצורך לדבר. אני מרגישה גם צורך להדגיש את הקשר בין האימהות והבנות, שאימהות יכולות להיות בהרבה מאוד מובנים כאלה, כתף תומכת, וראוי שהם גם ישמעו את הדברים ויוכלו לדבר על זה עם הבנות שלהם. אז תודה רבה, חגית. ונעמי, אם דיברנו על הטובלות, אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת. את נפגשת מדי שבוע עם עשרות בלניות שלומדות בקורסים המקוונים של עדן. מה הן חשות? מה הן אומרות מהצד שלהם? אני רוצה שנשלים ככה את התמונה. אז באמת, אני נפגשת עם הרבה בלניות, וזה נורא נורא חשוב שאנחנו נחשוב על שני הצדדים, כי המקווה הוא באמת כאילו, גם של הבלניות וגם של הטובות, וזה מאוד חשוב להעלות את זה, ואני מודה לך על זה. תשמעי, יש סוגים שונים של בלניות בארץ. כל בלנית שאני אי פעם הכרתי היא מסורה, והן רוצות שנשים יבואו וירגישו בנוח, ו-
ובאמת עכשיו הבלניות עובדות קשה. באמת כל מה שאנחנו, הן עובדות בקו פרונט ליין, כאילו בקו הראשון, זה עבודה חיונית שלא ליום אחד הפסיקה. לא היה יום אחד שלא עבדו, ולפעמים אנחנו לוקחים את זה כאילו כמובן מאליו, עם כל הפחדים שלנו כטובלות, אנחנו שוכחות שמי שנמצאת שם זה בלנית, גם אם אנחנו שמחים וגם אם אנחנו לא שמחים כל פעם, אבל היא נמצאת כל פעם. במקומות שונים אני שומעת ורואה דברים שונים. אני יודעת שנשים שיש לנו קשר איתם בקורסים שלנו ובכל מיני אזורים שאנחנו בקשר איתם כל הזמן, הם בודקים את הכלור, הם מנקים כמו שצריך, הם עושים את המאמץ לעקוף את ההנחיות כמה שאפשר, וגם לוודא שנשים שומרות. אני חושבת שאחד הדברים שאני ראיתי שהכי הכי קשה לבלנית, זה מעניין, זה להתמודד עם אישה שמגיעה או מתקשרת שהיא בבידוד והיא צריכה לטבול. כי זה שני ערכים שמתנגשים אחד בשני, מצד אחד כל החיים היא חונכה, היא תבוא בשביל באחד בבוקר, בשלוש בבוקר, לא משנה, תסיימי עם החתונה, תסיימי עם היום הולדת, לא משנה, תבואי, אני אהיה פה בשבילך. ומצד שני, עכשיו אנחנו אומרים, לא, אישה לא יכולה לבוא, לא משנה אם יש לה יום אחד נוסף בבידוד, או 12 ימים בבידוד, ותחשבי, יש לזה משמעות ממש על הזוגיות, במיוחד לנשים שהן מנסות להיכנס לרעיון, אבל לא רק, כל זוג רוצה להיות ביחד, והבלניות צריכות להתמודד עם זה, הן צריכות להתמודד עם הפחד, עם התסכול, עם הרגשות שלנו, אם אנחנו במתח, אז זה אפילו עם האמונה הדתית שלהם, הן צריכות להתמודד. בדיוק. הם מתמודדים עם הרבה דברים, זה לא נהיה יותר קל. אם רביטל הסבירה, כמה שבדרך כלל זה קשה להגיע לטבול. אוקיי, אז אנשים מתמודדים עם זה, אבל עכשיו יש כל מיני שאלות נוספות. אני חייבת להגיד שכאילו לא כל התמונה היא כל כך ברוטה, ולצערי אנחנו גם שומעים על בלניות שהם לא עוקבים אחרי ההנחיות כמו שהיינו רוצים, כי הם מרגישות שהמקווה, ממילא המקווה הקדוש ברוך הוא שומר ולא צריך לשמור כל כך, או שהם בעצמם עברו קורונה ולכן הם לא חושבות שהם צריכות להקפיד כל כך. והרבה פעמים במקוואות אלו הם פשוט לא מבינות עד הסוף עד כמה יש לזה אפקט על אנשים שלילי, על אנשים שבאות. אני גרה בירושלים, אז במיוחד אני מקבלת טלפונים על ירושלים, ואני מבינה מנשים שבמקוואות בירושלים יש ירידה של כמעט 50% במספר הטובלות, וזה בניגוד למקומות אחרים בארץ, שלמשל בגוש עציון, באפרת, בגולן, ברחובות, שאני מדברת עם הבלניות הראשיות ועם בלניות שעובדות, שזה לא נכון, והן עושות, כאילו הן סיפרו לי שאולי יש טיפה ירידה בשבת פה ושם, אבל לרוב הנשים מגיעות, כי במיוחד הן שומרות על ההנחיות והן עובדות קשה לוודא שהמקווה בטוח, והאמת שזה משהו שאנחנו עובדים איתו עם משרד הדתות, כמו שהזכרתי קודם, יהיה לנו עוד מעט כנס על זה, אבל אני חושבת שכאן אני רוצה להשים את הנשים, קודם כל להגיד שבאמת אני חושבת, כמו שאמרתי, אני לא חושבת שיש בלנית אחד שלא אכפת לה, או שלא רוצה שאנשים יבואו, אבל אנחנו יכולים גם לשחק תפקיד בזה, ולהגיד משהו, הן לפעמים לא מבינות מה עובר על האישה, ואיזה אפקט יש, גם אני מדברת עכשיו על נשים שפחות שומעות בגלל כל מיני סיבות, הן אולי לא מבינות מה האפקט, שאם היא לא לובשת מסכה, איך זה משפיע עלייך. אז אני חושבת שזו האחריות שלנו כטובלות, לבוא ולהגיד לבלנית, למה זה כן, ולהגיד, אני יודעת שאת עובדת, כל יום ובמסירות, את עושה את הכי טוב, אבל אני רוצה להגיד לך למה זה מפריע לי, ולהסביר באמת, ולהגיד
לפעמים אפשר גם להתקשר קודם, ואם משהו לא בסדר, אם את גרה בעיר גדולה, אז להגיד, בסדר, אני אלך, אני לא יכולה לטבול כאן הערב, אני לא מרגישה בטוח, ותלכי, תלכי למקום אחר, בעזרת השם, כאילו, יש מקומות אחרים, תפנו אלינו, אנחנו נעזור לכם למצוא מקום, ויש פתרונות, אבל השיח, לא רק אנחנו מעלים את השיח איתכם, אנחנו גם, אני מעודדת אתכם גם להעלות את השיח מסביב, גם עם הבלניות, ואגב, משרד הדתות מאוד מעוניין לשמוע על אי הקפדה בהנחיות, כי הם רוצות, יש לי קשר, קישור לדיווח על מקרים, ואני יודעת שנשים ששלחו דיווח, הם קיבלו תשובות והיה מענה, וזה בדיוק הסיבה שאנחנו עושים את מקווה בטוח, אגב, כי אני יודעת שבניות כן רוצות לשמור, וגם נשים, אז אנחנו עובדים ביחד, אבל אני באמת מעודדת אתכם לעלות, לקחת עותק של הפוסטר הזה, לקחת את זה למקווה, וגם לשתף את זה במדיה החברתית, כדי, ולהסביר תוך כדי למה זה בטוח, למה זה חשוב לך, כי זה בידיים של כולנו בלניות וטובלות כאחד. אני רואה שבצ'אט נשאלתי לכתוב את התלונות, אז אני אשתף את זה בצ'אט עוד רגע. אבל... תודה, נעמי. רגע, אני רוצה להגיד משהו לנעמי, אם אפשר. שני דברים. נשים מפחדות מבלניות, כאילו, אני. ואני אדם שלא כל כך מפחד. אני, כשאני ערומה מול מישהי, שיש לה את הכוח... לשלוח אותי עכשיו 10 פעמים להתעסק עם הקצות הלק שלי בציפורניים, וזה עוד לפני קורונה, אוקיי? אני לא מתווכחת איתה על כלום, יש לי אינטרס שהיא תמות אליי, אני אפילו מרגישה שהיא קצת תעזור לי להחליק את הדברים. עכשיו אני רוצה שנייה לחזור עוד אחורה, אני מכבדת בלניות, ואני יודעת שהן עושות את מלאכתן נאמנה, ולצערן או לטובתן הן גם מותגו כנשים שלא מקבלות מספיק על מה שהן עושות. אני מכירה את זה מיישובים רבים, שממש תמיד משתדלות לתת איזה מתנה, אני שוב אומרת, אני בורחתי ומלנית, אני גם לא אשכח, אני לא אשכח, אתי כפר עלייך אם את פה, שהיה לי טיפול פוריות, והייתי צריכה לטבול ערב ליל הסדר. ערב ליל הסדר. אמרתי לה, אתי, עזבי אותך, נעשה יום לפני, יום אחרי, מה יש בזה? השתגעתי, מחרוסת, תבואי. ועדיין, ואני אומרת את זה כי חשוב לי שהביקורת שלי לא תשמע לא כזלזול ולא כניסיון להקטין חס וחלילה, אבל יחסי הכוחות לא מאוזנים. אני תלויה בך, ואני בהכי גרוע שלי באותה סיטואציה. אני בלי בגדים, אני אפילו לא עד הסוף סגורה על מה צריך לעשות. ולכן, נעמי, כשאת אומרת, תאירו ותתלוננו, לא יודעת אם זה הדבר הכי הכי רלוונטי, כי מאוד קשה. אני מאוד קשה, כמו בהרבה סיטואציות, לנשים מול, נקרא לזה בעלות סמכות, לא יודע, בעלי סמכות, להתלונן, לדרוש, להעיר, יש איזה, אנחנו צריכות אותן. אנחנו צריכות יכולה אותן. להגיד משהו לפני שנעמי עונה? בקטנה כן. כזה? כן, בבקשה. שקודם כל, את צודקת ב-100%, אין יחסי כוחות, והבלנית עומדת ורואה אותך ערומה, אגב, היא לא אמורה לראות אותך ערומה, אבל את ערומה, את ערומה, ואת צודקת ב-100%. עכשיו, אני לא, אני כאילו שלוחה של מרכז עדן, אני לא באמת מרכז עדן, אז אני יכולה לענות שאחד הדברים שמרכז עדן עושה, ואני עשיתי את זה ב6 שנים האחרונות, זה קורסים לבלניות, שבהם לא מדברים מילה אחת על הלכה. זאת אומרת, אנחנו פותחים בדבר תורה נחמד והכל, אבל כל התוכן של הקורסים שלהם, שבאמת עוסקים בחינוך והנגשה של ידע, הוא מדבר על הדברים, למשל על תקשורת בין אישית, למשל על פחד ממים, למשל על בריאות השד, OCD במקווה, תדמייני לעצמך רויטל, אישה עם OCD שמגיעה למקווה, א', מה קורה לאישה, כפר עליה, ומה קורה לבלנית, שמתה כבר ללכת הביתה, והיא כאילו כל הזמן מנסה, זאת אומרת, כל הדברים האלה, זה בעצם נותן כלים לאישה, באמת עובדת עם כל הלב. אני מעריצה בלניות, כי אני עובדת פה עם הבלניות של הגולן, אותם אני מכירה, ובאמת ברוך השם גם היו לי חוויות טבילה נורא טובות, אבל הקורס של עדן הוא בעצם נותן לאישה, לבלנית, כלים א' לדעת שהיא לא אחראית על הטבילה, היא לא מטבילה אותך, כן, תמיד שאומרים אני מטבילה אותך, אז אני מדמיינת כזה את היד משקיעה במים, אלא את
היא באה אלייך והיא שואלת, איך את רוצה את הטבילה שלך היום? את צרכנית הטבילה. והשינוי הזה נעשה, הוא נעשה במקומות, אני רואה את הקורסים שלנו, אני רואה את הבלניות שאנחנו עובדים איתם, אגב, בכל הארץ, אז השינוי נעשה. עכשיו הוא נעשה לאט לאט, אבל בשביל זה באמת, זה המציאות. אין לי, שוב, אני רוצה לחזור, אין לי ביקורת, גם החוויות לא, אני יודעת, אני יודעת, וגם את צודקת במה שאת אומרת, אבל אני אומרת שזה השינוי. אני רוצה לקחת מהקורונה, הדבר שכולן מעולפות עליו, זה שעכשיו בזכות הקורונה, יש יותר את העניין של תור, נכון? שכמעט אין מקבילות. להזמין תור. אני ללמוד מזה אחורה. עד כמה זה מביך נשים מסוימות, במיוחד ביישובים, לדעת מי תובלת לפניה ואחריה. עכשיו, כמו שקצת הכרתם אותי, כשאני נכנסת למקווה, קרנבל, כן? ועוד אני גם כאילו מהירה, כפרה, לילה, לילה, לילה. עכשיו, לא לכולם זה מתאים, כבר פגשתי כמה שכנות שנהיו חברות והתעדו יחד עם מי המקווה, אוקיי? כמה כיף זה שיש את הדבר הזה. עכשיו, אני יודעת שיש מקוואות שבלתי אפשרי, אם הם עכשיו יעשו בנפרד, מקוואות עמוסים, זהו, זה מהשקיע ועד אור הבוקר. אבל מהדבר הזה, מהקורונה, באמת, ואני האחרונה שיכולה להגיד את המשפט הזה, כל כך הרבה דברים טובים יצאו. בין כמו שאתם אומרות, שיש יותר קצת אומץ, כי, אנחנו, כי עכשיו אנחנו כבר חוששות, כי עכשיו אותי, אני מרשה לעצמי להעיר לך על המסכה, כי אני הפעם מפחד ונוצר איזשהו שיח, שאולי פחד ממנו. גילינו את הדבר הזה, כמה אנחנו מוכנות למסור את הנפש על הדבר הזה, אבל גם, נגיד במובן הזה של התור, באמת גילינו, וזה נובע באמת מכמה כל אחת, יש אחת שזה היא נבוכה מהנושא של מיניות, ויש אחת שמרגישה שזה לא צנוע לה, שאני או מישהי אחרת מהיישוב יודעים, כן? אני לא יודעת אם אתם מכירים, זה נשים חונות, ברחובות מהמקווה, כדי שלא יזהו שזה האוטו שלהם. אני אוהבת לשים בזה, מה הבעיה? בכיף. אבל זה אגב החינוך שלי לבנות שלי, אפרופו מה שדיברנו מקודם. אבל במובן הזה, כאילו, באמת הולכת להיות דרך, ואם במרכז אנו רוצה לתת לנו באמת את הכוח שאנחנו הצרכניות של הדבר הזה, יש עוד זמן. שנגיע יש עוד דרך, ואני חושבת... אבל אחלה שכולנו פה סוללים את הדרך. נכון, בדיוק זה. בדיוק זה. אני רוצה לענות שני דברים, אם תרשו לי להגיד. הדבר הראשון הוא, שאני חושבת שבאמת את צודקת במיליון אחוז, שאת אומרת, אני ערומה, ואני עוד אוהבת להיות ערומה, וזה... בוא נגיד את האמת, כן? אבל אם אנחנו נגיד שזה מותר, זה הדבר הראשון. אנחנו כולנו צריכות לדעת שזה התבילה שלנו, אנחנו אחראיות עליו, ואנחנו יכולות להגיד, אני חושבת שכן אחד הדברים שאנחנו מדברים עכשיו בהנחיות של הקורונה, שצריך להישאר גם בהנחיות של הקורונה על כאילו לבלניות, הן יודעות שאישה צריכה לבדוק את עצמה, שהיא אחראית על עצמה, וזה משהו ש... צריך להישאר בתודעה, גם של התובלת וגם של הבלנית. ואנחנו צריכות לדעת שיש לנו את הזכות לבקש, זה לא זכות, כאילו אנחנו יכולות לבקש, לדרוש את מה שאנחנו צריכים להגיד, אני מעדיפה ככה, ואם אנחנו נגיד את זה כאן, ל-130 אנשים נשים שמקשיבות, אז הם גם יספרו לחברות שלהם, וככה נוצר כוח מסוים, שאני באמת מאמינה בו, ואני חושבת שזה גם נכון שהבלניות עוברות איזשהו שינוי, ומבינות את זה גם כן. ואני, ההצלחה הכי גדולה שאני הרגשתי באחד הקורסים, זה אישה שכאילו עם מטפחת שחורה, עד לכאן סיפרה לי, אחרי שעברנו את כל הקורס ודיברנו על אלימות במשפחה, ותקשורת בונה, ואתגרי פוריות, וכל הדברים האלו, בסוף הקורס אני שאלתי, טוב, מה לקחתם מהקורס הזה? ואז האישה הזו אמרה, באמת זה מרגש אותי כל כך, אני בטח ששאלתי, כאילו מה לקחתי, אמרה, את יודעת, אני חשבתי שאני אחראית לוודא שהכל קשר, ולכן שאישה באה, אני הייתי בודקת לה את האצבעות, ואני מסתכלת בזמן שהיא נכנסת למים, אני בודקת, זה לא שכחה משהו, וזה אחריות שלי, ואני צריכה להיות טובה בזה, ועכשיו, אחרי הקורס, אני מבינה בעצם שאני פה בשביל לשרת אותה, וזו האחריות שלה וזו המצווה שלה, ואני צריכה לשאול אותה, איך את רוצה שאני אסייע לך? ואם היא אומרת שהיא לא רוצה, אז אני צריכה לקבל את זה, כי זו המצווה שלה, ועכשיו אני מסתובבת ונותנת למקום שהיא נכנסת,
כי זה המקום שלה, היא עשתה את הכל והיא אחראית, והיא אמרה, היא הודיעה לי שעל השינוי תודעה שלה, אבל בשבילי זה ההצלחה הכי גדולה. ואז היא אמרה לנו, תראי, עכשיו אני יודעת, אני יכולה לסמוך, ככה זה הכי קשה. באמת, זה שינוי לגמרי, מאלף עד תף, באותו אישה, אבל זה הדדי. זה תובלות מגיעות ואומרות, רגע, זה לא טוב לי ככה. את יכולה להסתובב עד שאני אכנס למים? זה בסדר, אני מרגישה בסדר. אבל אני רוצה שתהיי, אבל את יכולה בבקשה, אני לא מרגישה בנוח, ועוד אני רוצה להגיד שאני חושבת שהשיח הזה לא צריך להיות שאת ערומה והבלנית. ואנחנו אומרות, מי שכאן בקורסים יכולה להעיד על כך, שאני חושבת שהשיח הזה, אם את רואה בלנית בלי מסכה, את צריכה להגיד לה לפני שאת נכנסת לטבול, ולפני שאת במצב נפות, שזה לא טוב לי ככה, אני לא מרגישה בנוח. ועוד לפני שהיא תכסה את השיער שלך עם מגבת, שאת לא רצית מלכתחילה שהיא תכסה, ועכשיו את מפחדת אם מישהו אחר נגע בזה, ואם זה קורונה ואוי ואבוי, שהיא שמה לי משהו על הראש, שזה עוד יותר, את צריכה להגיד, ואני לא נוהגת לשים מגבת על השיער שלי, ואני מודה לך שאת פה איתי, וככה, כאילו בשני הצדדים, אנחנו צריכים להבין שהאחריות האישה והבלנית פה בשביל לסייע, והדברים משתנים. והשיח הזה, זה בדיוק מה שישנה את זה. כי את צריכה לדעת שאפילו שזה לא נוח, לא רק שמותר, זה התפילה שלך ושל כל אחד מאיתנו. ואנחנו צריכות לצאת בהרגשה טובה, וגם הבלניות, אני חושבת שגם יש שינוי היום בבלניות, הרבה פעמים בהתחלה שהיה את המאבק על תפילה ללא בלנית, בלניות יצאו פגועות מזה. מה, אני מוסרת נפש שנים רבות, ואתן לא רוצות אותנו? ואני חושבת שגם זה עובר שינוי. כאילו זה לא אותך, זה לא מכוון אלייך. אני צריכה את המקום הזה. אבל אני באמת חושבת שאנחנו עוברים שינוי בדברים האלה. אבל זה תהליך. תודה, נעמי. כן, אני חושבת שהשיח עכשיו היה מאוד מאוד חשוב ופורה, ומילת המפתח היא דיאלוג, להגיע מתוך דיאלוג לטבילה, גם דיאלוג עם בן הזוג, גם דיאלוג עם עצמך, דיאלוג עם הבלנית, והסיפור המורכב הזה יכול להתפרק ולהיות הרבה יותר מתוקשר. אז אני מציעה שעכשיו נעשה איזושהי הפסקת צפייה בסרטון קצר של רויטל על מקווה סולו. אז כל מה שרויטל סיפרה לנו, עכשיו אנחנו נראה איך זה קורה בפועל. אז בואו נצפה בסרטון הזה. לא שומעים! אורתה, תעשי שייר סקרין שוב, אבל תבחרי אם כאן. אתם גומרים לי את כל הפאנצ'ים! זה ממש! רויטל, תעשי דיבוב, תעשי דיבוב תוך כדי. רגע. לא, לא, אבל באמת, בואו נתחיל את זה מחדש. אורתה, תעשי שייר סקרין, אבל כשאת עושה שייר סקרין מחדש, תבחרי בימין למטה, בשמאל למטה, שייר סאונד. תחשבי שהיו צריכים לטבול בזום, טכנית כאילו, וזה היה נתקע לך כאילו. והיא אומרת לך, זה לא שומעים את הקשר, שימי על הזה, תני רמקול. איזה מזל, בורחנו. בואו נדבר על נושא אחר, וי-פיי במקוואות. ואין שם, אין סיכוי, אבל נעמי, אולי את תעשי שייר סקרין?
כן, אני יכולה. אוקיי. אבל אני צריכה לעשות את זה תוך כדי, אני לא יודעת אם זה ייתן לי. בואי ננסה. די מספר שאת הסולו מקווה לא העליתי אצלי, לא בפייסבוק ולא באינסטגרם, כי חששתי שזה ייצר שיח לא טוב. כאילו, אתם תכף תראו את זה, הוא מאוד, מאוד מגזרי ומאוד הומוריסטי, ורק מי שבעניינים יודעת שהוא כאילו בטוב ובאהבה. אבל בגלל שפחדתי שיהיה כזה, זה אנטיגוניזם מאוד חילוני, ואז כאילו זה יצא אולי שאני מבזה את המצווה, אז הפצתי את זה בוואטסאפים, וזה עלה רק ביוטיוב. ואם אנחנו לא נצליח, ככל הנראה, לשם זה הולך. לא, אנחנו לא, נצליח. אני אגיד את זה שוב. אז בואו נצפה בסרטון קצר של רויטל על So Low Mikve. נעמי, בבקשה. באיזה צבע הכתם? עכשיו אתם שומעים? ואיך מרגישה עכשיו? עדיין יש תמועה. לא שומעים? אני שונאת אותה! עדיין? לא שומעות ולא רואות. אתם רוצים שנמשיך? אז נמשיך. נשלח את זה אחר כך בוואטסאפ לכולם. בדיוק, אנחנו יכולים לשלוח את זה. זה טוב לי. רגע, זה נורא חבל, אני רוצה לנסות לתת עוד צ'אנס, כי זה אחלה סרטון. אוי, תקראי את מה שרצית להקריא, ואנחנו נעשה את זה עוד כך. את רוצה שאני אנסה להקריא את זה? רגע, אז אני... אוי, הנה רגע, בואו ננסה עכשיו. טוב, אני רואה שזה לא הולך. ממש מצטערת, זה עבד מקודם ועכשיו לא. עידית, את רוצה לדבר על האתגרים במקווה בהקשר המיני? אני יכולה לדבר ולבקש מכם לדבר על הרבה דברים. אז בואו, כן, בואו נמשיך הלאה, וברגע שזה יהיה מוכן, אז תעשו... כזה מבזק, מבזקון, אנחנו נפרוץ את המסך. אז כן, כן, יש לנו הרבה מאוד אתגרים. אחד האתגרים, אני חושבת שהזכרנו אותו, ואולי גם נתנו עליו סוג של מענה, הוא הדיבור על, והדיבור לקראת. אבל יש עוד הרבה מאוד אתגרים שאני אשמח אם את חגית, תוכלי ככה לפרוס... באיזה צבע הכתם? סגול. אוקיי. אז רגע, בואו נראה את זה. יש תמועה. איך עברו לך שבעה נקיים? מה הדעת? הייתי קצת לא... שוב פגשת עובדת משקיעה? אני שונאת אותה! אני סופרת שבעה נקיים, אני סופרת שבעה נקיים עם עדים, אני מקפידה לבדוק פעמיים, שעה, אני מפרידה מיטות, אני מקפידה על כל ההרחקות, בעיקר על ההרחקות מהילדים, אני הולכת לבודק את טהרה, אני הולכת למכון תנועה, אני הולכת ליועצת הלכה, אני מייעצת ליועצת הלכה, בעיקר לנושאים הלכתיים, אני שולחת לאשתו של הרב פרחים, אני שולחת לאשתו של הרב תחתונים, אני לא מבינה למה הם לא חוזרים מחובסים, אני טובלת 3 פעמים, אז מברכת, אני טובלת 7 פעמים, אז מברכת, אני טובלת לברכת, טובלת לברכת, טובלת לברכת, אני לא מברכת בקטע עקרוני, מה? כל מטבחת שנשכחה במקווה, מסמלת תקופה, גם הנמר, מסמלת אופנה, אופנה גרועה, איפשהו בתוכי עוד יש מוח דחוק שלא הצלחתי להוציא, אני מאמינה בשבעה נקיים, כותבת על זה, אני לא מאמינה בשבעה נקיים, כותבת על זה, אני יכולה לתאם עם הבלנית בוואטסאפ, אני יכולה לתאם עם הבלנית בהודעה, אני יכולה לתאם עם הבלנית בפקס, הוא הגיע בטעות, לבעלה, אני יכולה להגיע בלי לתאם, אני מורידה איפור, אני מורידה סוף. אני מורידה שערות ברגליים, אני מקפידה על מקל אוזניים, בטבור, אני מגיעה עם לק שולם, אני מגיעה עם לק חסר, אני תובדת עם בלנית, אני תובדת עם חברה, אני תובדת לבד, בחושך, קטע פולני, בעלי מביא סושי, בעלי מביא לי גלידה, בעלי מביא לי תעצבים, זה ערב של מרח דבש, זה ערב של אהבה, זה ערב של חשק, חשק לפחממה, טבלתי פעם למעיין, טבלתי פעם בים, טבלתי פעם במכונת ברד, טבלתי ביסקוויט בתוך קוסטי, נמס ונפל, אני מתארגנת בבית, אני מתארגנת במקווה, כל שערה בביוב, מסמלת אישה, אישה שנואה, שלא מנקה אחריה, אני מאמינה שאין טובלת טמאה, יש טובלת שהתחתונית שלה לא שחורה, אני מאמינה שכל אישה...
מספרת לילדים שאני הולכת לטבול. אני לא מספרת לילדים שאני הולכת לטבול. הילדים שואלים למה שוב חזרתי עם שיער רטוב, מרננה. בשישי אני יוצאת למקווה עם ציפי הסוואה. בשישי אני יוצאת למקווה בגאווה. אני טהורה, אני זכה, אני בורה. וגם, אין לי אישיו זימרון. יש לי אישיו זימרון. אני הדבר הכי קשר שקרה לך בחיים, טובלת! וואי, זה פשוט נהדר! ניתן לראות את זה ברצף ולא בכיתועים. זה נפלא. ביוטיוב שלי. זה בהחלט אחד הסרטונים על המקווה. אז כן, אז גם בסרטון האליפות הזה, רויטל מדברת על כמה אתגרים, אבל חגית, אני הייתי רוצה שתתמקדי באתגרים שהטבילה דווקא מציבה בהקשר המיני בין בני זוג, ומה הם דרכי ההתמודדות שאת מניסיונך ומהשכלתך ממליצה עליהם? קודם כל, המיני והזוגי זה הפרדה שהיא קצת מלאכותית בעיניי, אני מבינה למה עושים אותה, אבל איכשהו הכל משתלב אחד בשני ונורא קשה להפריד. הנה למשל מצב של אישה שצריכה לטבול, וביום של הטבילה שלה היא או בעלה נכנסו לבידוד. או חלו, אבל נגיד שהם נכנסו לבידוד. כשהיא יוצאת מהבידוד, אז היא שוב קיבלה מחזור. עכשיו, רמות המתח והלחץ הזוגיים יכולים לעלות בצורה משמעותית בבית. זה מיני או זוגי? עכשיו, כמו שאני אמרתי, הקורונה היא נתנה אישוש מחדש לכל מה שידענו על מגע ועל החשיבות שלו. המשמעות של לא לטבול היא נוגעת לא רק להיעדר מגע פיזי מכל סוג, נגיד על המשמעויות של פורקן מיני, שהוא יכול להוביל גם להפחתה של חרדה, או מגע תומך כמו חיבוק, או להתקרבל ביחד בלילה, אלא הוא יכול גם להביא לקשיים נפשיים. בואו נעשה רגע חשבון, בסדר? גם ככה תקופת איסור, במחקרים שונים נמצאה כתקופה, שיכולה להביא איתה הרבה מתח וקושי בין בני הזוג, ותעזבו מחקרים, רויטל דיברה על זה. מציאות של סגר ושהות רצופה בבית, עם או בלי ילדים, חלט וכאלה, זה מציאות שיכולה להביא איתה הרבה לחץ, הרבה אתגר לחיים זוגיים ומשפחתיים. אנחנו רואים ושומעים על עלייה באלימות במשפחה כבר מפרוץ הקורונה. ומציאות של מתח כלכלי, אנשים בחל"ת, אנשים שזה, כל השילוב של כל אלה, כבר יש לנו איזשהו פוטנציאל לעומס ולמתח מאוד גדול בחיים של הזוג. עכשיו, צריך גם לזכור שיכול להיות מצב של שוני בין בני זוג, כל אחד הרי מגיב אחרת. רמות של חשק משתנות מאדם לאדם. כל אחד מתמודד עם החרדה, נגיד, אחד מתמודד עם החרדה בזה שהוא זקוק למגע ואינטימיות וקרבה, ושאני רק אומר, תעזוב אותי, באמא שלך, כשאני בלחץ אני רוצה להיות לבד, בשקט. רק זה יכול לעורר הרבה מתחים. עכשיו, מחקרים עדכניים שנעשים ממש עכשיו, הם מראים שיש השלכות לקורונה, מי שהיה בבידוד, מי שחלה, מצבים של דיכאון ושל חרדה, זאת אומרת, יש לזה השלכה גם בכל הזה וגם בהקשר של המיניות. עכשיו, לגבי התמודדות, אז קודם כל באמת להיות מודעים לזה. מי שבמתח, יש לו את כל הזכות לזה, ואנחנו נורמליים, אתם נורמליים, לא רק בבית שלכם יש מריבות, ולא רק בבית שלכם יש כביסה על הספה, ולא רק בבית שלכם יכול להיות איזה. נורמלי. דבר שני, אני ממליצה לדאוג לזמן אישי ולזמן זוגי. כל אחד צריך זמן לעצמו, לנשום, להתגעגע, זמן לבד, להיטען. את הפלאפון שלנו, אנחנו לא משאירים בחיים שהוא יגיע לקו האדום, נכון? 3% לא נושמת. אבל לעצמנו אנחנו נותנים את זה. אז קודם כל צריך להיטען, וצריך גם להקפיד על זמן זוגי, כמה שזה קשה, כי יש ילדים ויש סגר והכל, פשוט לקבוע ביומן ואז להיות מאוד יצירתיים. אני מכירה זוג שעושה את הזמן הזוגי באוטו, בורח, נמצא באוטו, זמן זוגי וחוזר הביתה. היום למשל זה יום אהבה, זה לא חוכמה, כולם שולחים אחד לשני זה, אבל גם בלי זה צריך לדאוג לקרקע את זה, להגן את זה ביומן. עכשיו, אנשים לא אוהבים שאומרים להם לקבוע ביומן זמן לאישות או זמן זוגי, גם בלי קשר לקורונה, רוצים ספונטני. עכשיו, אני שמעתי את הילד בוכניק אומרת פעם שאף אחד לא מכניס שבת בספונטניות, נכון? ארבע, בוא נכניס שבת. מתארגנים, עובדים, מכינים, מתכווננים בראש. אז אותו דבר גם, לא יקרה שום דבר אם זה יהיה קבוע ביומן. ואם צריך טיפול, אז טיפול. העולם של הטיפול הוא צעד מאוד רציני עם הקורונה, ועבר לטיפולים בזום, ושווה להשקיע ולנקות ערובות, ולא להישאר לבד בכל הסיר לחץ הזה, כי זה באמת נורא נורא לא פשוט. חגית, אני חושבת שאחד הדברים שאני רואה כאתגר בזה, דווקא בזוגיות, זה החשיפה שדיברנו עליה קודם, כאילו, בחיים, ואם אני אתרכז שנייה בנושא של
של המקווה, מתי אני עושה אמבטיה, מקלחת באמצע יום, שהילדים שלי רואים, ואז היום, אני לא יוצאת לשום מקום. אם פעם הייתי יוצאת לכל מיני דברים, המקום היחיד שאני יוצאת בערב, זה רק למקווה. עכשיו כולם רואים אותי, ואני חוזרת, ולא משנה מה היה ביום נורמלי, עכשיו הילדים שלי רואים, וגם איכשהו לילדים שלי יש עבודה ש... כאילו גם ב-11 בלילה הם חייבים לשבת ליד הדלת של החדר שלי כדי להסיק לעשות שיעורי בית שהם בחיים לא עושים גם ככה. לא, זה לא נכון, אבל ועכשיו יש המון חשיפה. כאילו המקווה עוד יותר חושף את הנושא של, של הזוגיות. אז איך מתמודדים עם זה? חגית, יש, כאילו אני מעלה את זה כקושי. אני אישית חושבת שכן אפשר לדבר על זה, אבל אני אשמח לשמוע אם יש לכם תגובות. אני רוצה להגיד שבמובן הזה הקורונה, אני כל החיים שלי נעצרו, בעצם כל הקריירה, שכמובן מביאה למימוש עצמי ושמחת חיים והכל זה, ואני כתבתי את זה ואני מגדירה את זה שחזרתי עם, עם, עם האיש שלי לתקופת התקופות הכי גרועות אצלנו, חופשת לידה. שכאילו, אוקיי, אתה סבבה, לקחת יום יומיים חופש אחרי לידה ואתה קם בבוקר, אתה חיוני, תמיד אני שואלת איך מכל ההגדרות שנתנו לבני זוג שלנו חיוני, כן? עומד פה רדיאטור מחורף שעבר, מחכה שתחזיר אותו. והדבר הזה מאוד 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 מאוד, לי באופן אישי עושה לי לא טוב. אני חזרתי אחורה כמעט 7 שנים לזמנים שאני מסמסת למתי הוא חוזר, ואיך שהוא מגיע, אני רק רוצה לזרוק עליו את הילדים ולהתחיל, אם אתה לא יודע מה עבר עליי כל היום וכל זה. עוד דבר שאני רוצה להוסיף, וזה ממש כאילו חשיפה אישית שלי, אני כל השנה האחרונה, איך אני אגיד לזה, נושקת לדיכאון, אוקיי? כזה מלמטה. את נורמלית, את ממש נורמלית. שהרופאת משפחה שלי עוקבת אחריי, ולא, וכל פעם אני כותבת לדברים, ואז וכל 3 חודשים אמרתי לי, רויטל, אני רוצה שאנחנו נדבר עוד פעם על ציפרלקס, לא רוצה, רוצה, כולם היו לוקחים את זה עכשיו וזה, ואז שהייתי אצלה לא מזמן, אז אמרתי לי, רויטל, מה כבר יכול להיות הנשיא? מה בסך הכל יכול להיות תופעות לוואי? עלייה קלה במשקל, אולי ירידה בליבידו, אמרתי לה, עוד ירידה בליבידו, תגידי לי, את נורמלית, הרגת אותי לגמרי, אין שום סיכוי. אבל צחוק בצד, אין מה לעשות, לי באופן אישי, כשכל הבית יצא מאיזון אצל כולם, לי באופן אישי מבחינת קריירה ואימוש עצמי, הדבר הזה של חוסר חשק, של דיכאון, של זה, הוא לא מוסיף לכל המתחים שאת אומרת, שבמלא קוראים אצל כולם, ואני גם יוצאת נגד כל... האימהות האחרות שכל כך עסוקות בפילטרים של מה זאת אומרת, מה הבעיה, יש לי סדר יום, תראו, רזיתי בקורונה, הזדמנות נהדרת כל היום לעבוד על רצפת האגן. כל הדברים האלה עושים לאישה הנורמלית והסבירה שאני מרגישה שאני מייצגת אותה לא טוב. ועכשיו לבוא פורחת ורוצה ונחשקת וזה, זה עבודה, זה עבודה. אני חייבת להגיד לך, אני מרגישה כמו הכלב הזה על הדשבורד שעושה כזה ככה כל הזמן. באמת, באמת את צודקת, באמת את צודקת. קודם כל אני רוצה להגיד שלגבי הציפרלקס יש גם פתרונות לירידה בליבידו, אפשר לסדר את זה. דבר שני, אנחנו לא סתם, אחד התכנים של הסדרת הרצאות שהולכת להיות בהמשך, זה על תקשורת, זה על איך לדבר ומה לעשות, גם בהקשר המיני, גם בהקשר הזוגי, גם בהקשר של המקווה. כי אם לא לדבר עכשיו על הדברים, זה כאילו עכשיו זה הזמן. אנחנו, את נורמלית במציאות לא נורמלית, ואם לא היית מגיבה כך, אני הייתי קצת דואגת, זאת אומרת, אני לא מדברת, את משמיעה הכל, אני מדברת לכולם. אז זה באמת, זה דברים שקורים, הירידה הזאת בחשק המיני, יש כאלה שיש להם דווקא עלייה בחשק המיני, ויש עוד כל מיני דברים שעולים עכשיו דווקא, נגיד, כשנגמר הסגר, בסדר? ודווקא כשיש הקלות, ודווקא כשהחיסונים... נכנסו לפועל, אז כאילו יש הקלות, אז דברים עכשיו צפים. למשל, אם בתקופה, בוא נקרא לזה בגל הראשון ובגל השני,
נגיד אישה יכלה להחליט שהיא הולכת לטבול כדי לרצות את הבן זוג שלה, שהוא מפעיל עליה לחץ, לא מתוך מקום שלם, או הפוך, בן זוג שמבקש אל תלכי, והיא הולכת, והיא בוחרת ללכת בכל זאת, ואם מישהו נדבק או נכנס לבידוד, אז יכולים להיות רגשי אשמה או האשמה, בסדר? אבל עכשיו יכול להיות איזושהי ציפה כזאת של משקעים מהתקופה של הלחץ הגדול. את בחרת לבד על הגוף שלך ולקחת את האינטימיות שלנו, או אני לא מספיק חשוב לך כדי שתלכי לטבול. ובמצב כזה, מעבר לכל מה שאמרת, יכול להיות עוד ערעור זוגי, ובטח ערעור מיני, ומרגישים שקשה לפתוח את הדברים אחד מול השני. אז אני באמת מציעה, כאילו יש ציפרלקס ויש טיפולים, ולא נשאר, כאילו את האוטו אני לוקחת לטיפול, אז גם את עצמי וגם את הזוגיות שלי אני אקח לטיפול, כי זה נורא נורא משמעותי, זה משהו שהוא בעיניי הוא... זה מה שאת אומרת, סליחה. אז... אני חושבת שזה גם מאוד חשוב להגיד שזה באמת נורמלי. כאילו אין מישהו אחד שלא הרגיש בתקופה הזו איזשהו מתח, איזשהו קושי, איזשהו כאילו שני אנשים שלא מרגישים רצון ודחף וחשק באותו זמן, ולא תמיד זה קל להתמודד עם זה, אפילו שאנחנו צריכים לצאת מהחדר ולחייך לילדים, לא תמיד זה קורה. אני כן... רוצה להגיד שאני חושבת שזה תירוץ טוב להסביר לילדים על מקווה, אם לא אמרתי את זה קודם, אבל לא בהקשר המיני דווקא. אז זה שיש מקווה וזה משהו שאנחנו חייבים, זה חייבים לדבר עליו. טוב, אז אני באמת חושבת שכבר הגענו ככה לסיום, ואם אני יכולה לקחת אולי מילה או שתיים מכל מה שכל אחת מכן דיברה פה, אז חגית באמת דיברה על החשיבות של הטיפול, ונומי דיברה על החשיבות של הדיאלוג ועל הקשר בין הבלניות והטובלות, ורויטל דיברה על התחושות העצמיות, על החיבור הזוגי ועל איך כל הסיפור הזה בא לתוך הקורונה. אני אשמח אם יש לכם משפט אחד אחרון, מה המסר הכי חשוב בעיניכן, ממש אבל משפט אחד, כי אין לנו זמן, מה המסר הכי חשוב בעיניכן שתרצו שכל אחת תלך איתו בפעם הבאה למקווה? כל אחת מהמאזינות וגם המאזינים שלנו הערב. אז נומי, בבקשה. אם אני אסכם במשפט אחד, אני הייתי אומרת שאנחנו כולנו בזה ביחד, ובגלל שאני כל כך רוצה על מקווה, אני הייתי רוצה להגיד שהמקווה צריך להיות בטוח לכולנו, ולקחת אחריות הדדית כדי ליצור את הקהילה הנשית התומכת והבטוחה שהמקווה צריכה להוות, כפתיח לכל שאר השיח שצריך להיות מסביב. תודה רבה נעמי. חגית, מסר שנשים תלכנה איתו למקווה בפעם הבאה. אני רוצה להסתכל בעיניים של כל אחת ואחת פה, ואם יושב פה גם אחד, אז גם בעיניים שלו, ולהגיד, את נורמלית, אתם נורמלים, זה מאתגר לכולם, זו התמודדות יומיומית, זה אף פעם לא היה פשוט, ובטח שזה לא הפך להיות קל יותר בקורונה. תודה רבה חגית, ורויטל, מה העצה שלך? עם מה ללכת למקווה בפעם הבאה? אני הרבה פעמים, עוד לפני הקורונה, אמרתי, איזה כיף לנשים עם ההתחדשות הזאת של המחזור החודשי. זה גברים, זה הכל קו ישר, כל הזמן, כל אותו דבר, ואצלנו, במובן הזה, אני שאני מרגישה שהשנה האחרונה עוברת לי כמו זמן, אין תחושה של זמן ואין שזה, המחזוריות הזאת וההתחדשות הזאת, שכרגע הדבר היחיד הזה הוא הפיזי, והמחזורי, ואני לא יודעת איך לקרוא לזה, זה מה שנותן להרגיש עוד חודש עבר, עוד חודש שאני מצליחה להחזיק אותי ואת המשפחה שלי קדימה בתקופה היסטורית, ואז אני נעמדת ומוחאת לעצמי כפיים בגדול. ובצדק. אז אני רוצה ככה לסיים בשיר שחשבתי שהוא יהיה מאוד רלוונטי, אבל באמת אני תוהה עכשיו, אבל אני אעשה ספוילר, שהשיר הזה הוא מספרה של שלומית נעים נאור, הדברים שאנחנו לא מדברות עליהם, והוא בהחלט השיר הזה, אבל אני חושבת שהיום הוכחנו שאנחנו בהחלט מדברות.
להתראה פה בסדרת הרצאות שלנו. רגע, זה הספוילר, רגע, חגית, רק רגע. סליחה, סליחה, סליחה. אז הדברים שאנחנו לא מדברות עליהם, בגידת הגוף, העובר ושב, התעבות האגן, בדיקות הדם, חוסר השינה, דחיסות הבשר, סמיכות הנפש, ליל הטבילה. אז דיברנו היום הרבה על ליל הטבילה, ושלומית נעים נאור, המשוררת, הופיע כאן בסדרה שלנו, במפגש של ראש חודש אייר, ואני מזמינה אתכם להמשיך ולהצטרף למפגשים הבאים. אני רוצה גם להודות לכם על שהייתם איתנו כאן הערב, זו הייתה באמת יריית פתיחה לסדרה מגוונת ומקסימה לדעתי, של מפגשים שנוגעים לפעילות החשובה של עמותת עדן, ובכלל על כל השיח של הטבילה. אני מזמינה אתכם להצטרף כאמור למפגשים הבאים. זו גם ההזדמנות שלנו להזכיר את מה שנומי הציע, להיות שותפים על ידי צילום הפוסטר והצגתו ברשתות ובקבוצות יהודיות. וכמובן יש גם את האפשרות לתת תרומה כספית להמשך הפעילות של עמותת עדן, שיכולה גם להיות אגב מתנה לאביונים לקראת פורים הקרוב. אז עוד מעט אנחנו גם נראה בצ'אט את הקישור לתרומה. תודה רבה רבה לנומי, לרויטל, לחגית, על ההשתתפות שלכם הערב בפאנל. תודה לכל השותפים, כל המאזינים שהיו פה, ושיהיה לנו חודש אדר טוב, בשורות טובות, חורף טוב, והרבה הרבה בריאות. ונשארו לנו עוד 3 דקות, אם יש שאלה. אני רק מזמינה אתכם, אני רוצה להגיד שבאמת אני מזמינה את כולם כאן, גם לקחת חלק במרכז עדן ובעשייה שלנו, ובמיוחד בזום, במקרה בטוח, אני שמה כאן את הפוסטר, אבל אתם יכולים, אני כתבתי בקישור, בטק, קישור להזמין פוסטר למקרה, וגם אפשר שם להוריד, אולי גם נשתף את זה במייל, שכולם יוכלו להעלות את זה אצלם, כי זה באמת לקחת חלק לשנות את השיח, ולהתחיל את התהליך שדיברנו עליו, של רגע, אני בתור תובלת, מה אני יכולה לעשות, אני באה ממקום נחות, אז לא. אז כאילו להיות חלק ביחד, אני מזמינה את כולם. ותודה לעידית על ההנחיה, הניהול, כל הכבוד. בשמחה, בשמחה רבה. יופי, אז זהו, שיהיה לנו ערב טוב, השתדלנו לעמוד בדיוק בלוח הזמני וגם לתת תוכן לערב הזה. תודה רבה, אני ממליצה לכם עכשיו להיכנס לפייסבוק או ליוטיוב ולראות את הסרטון החדש של רויטל ליום אהבה, וללא ספק יעשה לכם חשק. אז שיהיה לנו ערב טוב, ותודה רבה לכולם. לילה טוב. תודה. לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. תודה לכולם. נעמי, אני נשארת איתך עד הסוף, מה את אומרת? מצוין. הנה, גם אני מצטרפת עכשיו. היי! אנחנו עוד עם 36 נשים איתנו. תודה שהייתם איתנו, לילה טוב. זה היה ממש כיף לנו לדבר, אני מקווה שכולם נהנו להקשיב ולשמוע. אולי בכל זאת נגיד לילה טוב וניפגש אחר כך.